חשכת הסף, כל חמדת הקיץ ברבות. זו שהופכת לצבע של לחם, של אהבות הנכנבות. טוב, וירדנה ארזי ונועה קירל, מה קורה? חשבת שתגידי את זה פעם. האמת שלא, לא חשבת. במשפט אחד, את חשבת שנגיד נועה קירל וירדנה ארזי במשפט אחד? אני מאוד קיוויתי, והנה זה קורה. ספרו לנו מה אנחנו עושים כאן היום. אנחנו משתתפות בפרויקט מאוד מעניין של גלי צהל בחסות FIDF, הצדעה ללהקת הנחל שאני באה ממנה. ואני משתפת פעולה עם נועה בשיר אילו ציפורים. אני זוכרת את התנועות האלה עם הכפפות, עם האור, שזה היה נחשב עוד לדבר הכי חדשני שיש, שפתאום האור קבע והכפפות הלבנות. כן, אני חושבת שזה יהיה טרנד טיק טוק, כאילו חבל על הזמן. מגניב. עברו המון שנים, ובאמת כל אחת, את היית בלהקה, ונועה ככה יותר בסולו, במה השירות שונה? אני הגעתי ללהקת הנחל, הייתי בת 17 וחצי, ילדה אנונימית מחיפה. אני חושבת שזה הבדל גדול, כי נועה הגיעה לשירות הצבאי של הכוכבת ענקית. דברים משתנים, זמנים משתנים, וזה טבעי, זה העולם, זה קורה. אני חושבת, יש הרבה הבדלים, אבל בסופו של דבר, לשמח חיילים, לתת להם ככה את הכוח ולהופיע בפניהם, זה לא משנה אם זה להקת צבאית, להקת הנחל, או היום מה שאני עושה, זה זכות ענקית, וזה תפקיד שתורם המון, וזה כיף. ירדנה, מה את חושבת באמת על נועה, על השירות הצבאי שלה? תראי, קריירה זה דבר מאוד מסובך. היא בעיצומה של תנופת קריירה ענקית, לא רק בארץ, אלא גם קריירה בינלאומית. עצם העובדה שהיא בכל זאת החליטה לשרת שירות צבאי, אני חושבת שזה הרגע שאני רוצה להצדיע לה. מרגש ברמות שככה ירדנה מצדיעה וזה. קודם שהיא אמרה את זה, אני אפילו דמעתי קצת. אמיתי, אמיתי, תחשבי על כל אלה היום שרק חושבים על עצמם. וזה שגם בן זוגה ככה משרת בצבא והם שרים ביחד, זה ככה מזכיר לך את התקופה שלך באמת ככה עם האוטובוסים, והיה המון זוגות בלהקות הצבאיות. מה זאת אומרת? אצלנו באמת... היה הרבה רכילות. לא, אני התחתנתי מפקד הלהקה. וואו. מדהים, כמו נועה ומרגי למעשה. חיתנת אותנו עכשיו, יפה. אני מקווה. אגב, כשאני הייתי היום זה אסור. הוא היה מפקד על הקו, ואני הייתי, וואלה, את יודעת שזה אסור? לא, כן, אבל לא מפקד שלי. גידי וענת גוב, ויהודה ומיקי, מלא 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 זוגות נשארו, כן. לא, הפעם זה היה פופולרי להתחתן בתקופת הצבא, את יודעת. כן, זהו, היום זה קצת פחות. כאילו, לא מחכים שנה, שנתיים. די, היא מנסה. יכול להיות שהיא לוחצת עליי? היא לוחצת עליי, מה זה יכול להיות? היא ממש עושה את זה. איך זה באמת לשרת, ככה, עם מרגי, שניכם לחוצים, בהופעות, תמיד, כאילו, יש לכם זמן אחד לשני בתוך כל זה? כן, אנחנו מוצאים זמן, אנחנו מאוד מתורגלים לעומס ועל האינטנסיביות, אז אנחנו יודעים כבר למצוא זמן ואיך עושים את זה. מדהים, לא מפחדים מכלל השילוב הראוי בצהל? אנחנו לא מופיעים ביחד, אז אנחנו לא משרתים ביחד כל הזמן. הוא מופיע פה, אני מופיעה פה, אז סבבה. אז תראה, את גם בתקופה של ירדנה הייתה לה כזה נמסיס, קצת כזה כמו אל עלילה. זה משהו שהתקשורת כאילו אהבה אז להכניס, או שבאמת הייתה שם איזושהי תחרות? זה משהו שהתקשורת אהבה להכניס, ועד היום אוהבת להכניס לי באופן אישי. כל שבוע יש מתחרה חדשה שמדביקים לי. אין לך מתחרות. קודם כל, תודה, אני בדעה שלך, אבל זה קטע כזה כדי לייצר אייטמים, אז כל שבוע מדביקים למישהי אחרת, אני כבר... כל מה שהיא אמרה. וטוב, אני חייבת בכל זאת לשאול אותך, בגלל שככה, את יודעת, הדביקו בימים האחרונים כזה תחרות בינך לבין אל עלילה, שאין תחרות, אנחנו לפחות חושבים ככה, כל אחת מייצגת משהו אחר. מה את חושבת על זה, הסוגיה עם התמונה של מרגי? תקשיבו, קודם כל, כמו שאמרתי, כל שבוע מדביקים לי מישהי חדשה ועושים תחרות, זה בסדר, אני כבר רגילה לזה וזורמת עם זה. אני מתרכזת במה שאני עושה, וברוך השם, אני עושה דברים גדולים ומדהימים וחשובים שלעולם לא חשבתי שאני אעשה, וזה העיקר בחיים שלי. אבל איזה פרסומת יותר טובה לבזק, מה שאת עשית או מה שהיא? שתי פרסומות מעולות, בזק עושים דברים מדהימים, ולכל אחד יש את זה שלו, וכל אחד מה שהוא מביא. אני חושבת אבל שהמבחן האמיתי זה מי שנשאר להרבה זמן ומי שנשאר לשנים, כי הרבה קמים ונופלים בדרך, וזה המבחן האמיתי.